אז ראינו שקיימים כוחות שעבורם אנחנו יכולים לחשב אנרגיה פוטנציאלית. הכוחות האלה נקראים כוחות משמרים, כך שמינוס השינוי באנרגיה הפוטנציאלית שווה לעבודה של אותו כוח משמר. עכשיו, בעזרת המידע הזה, נגיע לאחד השיאים של הקורס שלנו, חוק שימור האנרגיה. נתחיל ממשפט עבודה אנרגיה קינטית שהכרנו בעבר. משפט עבודה אנרגיה קינטית אומר שהשינוי באנרגיה הקינטית שווה לסכום העבודות שפועלים על הגוף. לעבודה של הכוח הראשון, ועוד העבודה של הכוח השני, ועוד העבודה של הכוח השלישי, ועוד כל הכוחות שפועלים על הגוף. כאשר אנחנו מסתכלים על העבודה של הכוחות שפועלים על הגוף, אנחנו נזהה שלושה מקרים אפשריים. מקרה ראשון, יש לנו כוח שבמהלך כל התנועה, כיוון הכוח מונח לכיוון ההתקדמות. במצב כזה קל מאוד, העבודה שווה לאפס. מקרה שני, זה מקרה שבו מדובר בכוח משמר. עד עכשיו הגדרנו שני כוחות משמרים, זה הכוח MG והכוח מינוס KX, ועבורם יש לנו אנרגיה פוטנציאלית. במצב שמדובר בכוח משמר, מינוס השינוי באנרגיה הפוטנציאלית הוא בדיוק העבודה. קל לחשב בצורה הזו את העבודה של הכוח. מקרה השלישי זה מקרה שבו לא מדובר בכוח משמר, כמו לדוגמה כוח חיכוך, ואז אנחנו נצטרך ממש לחשב את העבודה של הכוח. אז השינוי באנרגיה הקינטית אם ככה, שווה למינוס השינוי באנרגיה הפוטנציאלית של הכוח הראשון, בהנחה שבאמת מדובר בכוח משמר, מינוס השינוי באנרגיה פוטנציאלית של הכוח השני, שגם הוא משמר, ועוד העבודה של הכוח הלא משמר. אם קיימים מספר כוחות לא משמרים, אז העבודה של הכוח הלא משמר הראשון, ועוד העבודה של הכוח הלא משמר השני, ועוד ועוד. נבצע מעבר אגף, ונקבל שהשינוי באנרגיה הקינטית, ועוד השינוי באנרגיה הפוטנציאלית של הכוח הראשון, ועוד השינוי באנרגיה הפוטנציאלית של הכוח השני, שווה בסך הכל לעבודה של הכוח או הכוחות הלא משמרים. את כל הביטוי הזה, כלומר דלתא אנרגיה קינטית ועוד דלתא אנרגיה פוטנציאלית של הכוח הראשון ועוד דלתא אנרגיה פוטנציאלית של הכוח השני, אנחנו יכולים לכתוב באמצעות דלתא אחת שיוצאת החוצה, ובפנים יהיה לנו אנרגיה קינטית ועוד אנרגיה פוטנציאלית של הכוח הראשון ועוד אנרגיה פוטנציאלית של הכוח השני ועוד אם יש עוד אנרגיות פוטנציאליות. כל הדבר הזה שווה לעבודה של הכוחות הלא משמרים. האנרגיה הקינטית ועוד האנרגיה הפוטנציאלית של הכוח הראשון ועוד אנרגיה פוטנציאלית של הכוח השני נקרא בסך הכל האנרגיה הכללית של הגוף. הדבר הזה נקרא גם אנרגיה מכנית. כלומר, אנרגיה מכנית זו האנרגיה הקינטית ועוד כל האנרגיות הפוטנציאליות הקיימות. אנחנו מקבלים עם כך שהשינוי באנרגיה שווה לעבודה של הכוחות הלא משמרים. קיבלנו עם כך את חוק שימור האנרגיה. בהיעדר כוחות לא משמרים, כלומר אם אין כוחות לא משמרים, מה קורה לשינוי באנרגיה הכללית של הגוף? הוא שווה לאפס. זה אומר שאם אנחנו יודעים את האנרגיה של הגוף, האנרגיה הכללית של הגוף בנקודה מסוימת, ולא קיימים כוחות לא משמרים, אנחנו נדע את האנרגיה של הגוף במהלך כל נקודה ונקודה. במקרים מסוימים גם אם קיימים כוחות לא משמרים, אבל הכוחות הלא משמרים האלה לא מבצעים עבודה, כלומר הם מאונחים, כיוון הכוח מאונח לכיוון ההתקדמות, גם אז העבודה שלהם שווה לאפס, והשינוי באנרגיה המכנית יהיה שווה לאפס, וזה אומר שסך הכל האנרגיה תישמר. רק במקרים שבהם יש לנו כוחות לא משמרים שהעבודה שלהם שונה מאפס, סך האנרגיה המכנית לא יישמר, והוא ישתנה מנקודה לנקודה. במקרים רבים, כמו שאנחנו נראה מיד בהמשך, העבודה של הכוחות הלא משמרים שווה לאפס, וזה יכול להיות כי אין כוחות לא משמרים, או כי יש כוחות לא משמרים שלא מבצעים עבודה.
במצבים האלה, השינוי באנרגיה יהיה שווה לאפס, והידע הזה יאפשר לנו לפתור בקלות הרבה מאוד בעיות.